בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים לארח היום את תת אלוף שלמה ברום, שהוא ידבר על האסטרטגיה במזרח התיכון. מירי ריגר, לצערנו לא כאן בגלל בעיית אינטרנט, היא הייתה צריכה להציג אותו. אני שמח להזמין אותו לעדית לחינוך לארצות. בבקשה, תת-אלוף במיל שלמה ברום. תודה ברוך ובוקר טוב לכולם. נוח לי מאוד להרצות לקבוצה כזאת, כי זו קבוצה הומוגנית יחסית בגיל, ואני מניח שגם ברקע, כך שכשאני מתייחס להיסטוריה שלנו, אני מתייחס למשהו משותף. אז אני אתחיל בזה שכולנו גדלנו, ובמשך שנים רבות התפיסה שלנו את עצמנו הייתה כמדינה קטנה מוקפת באויבים. ובעצם המוטיב המרכזי של ההרצאה הזאת היא ניסיון לשכנע אתכם, לפי המשפט המשעשע, הזה שלא, אנחנו לא מדינה קטנה מוקפת באויבים. אני מקווה שתצאו משוכנעים בסוף ההרצאה. אגב, הרבה מדינות חושבות שהן מוקפות באויבים. יש לנו למשל מדינה אחת במזרח התיכון שהיא באמת אויבת שלנו וקוראים לה איראן. היו לי הרבה שיחות עם איראנים במהלך, בעשור האחרון, לפני כן. ואחד הדברים שגיליתי להפתעתי זה שגם הם חושבים ככה. גם איראן חושבת עצמה, בוודאי כמדינה מוקפת באויבים, לא קטנה כמובן, כי הם גדולים בשטח ובאוכלוסייה, אבל חלשה באופן יחסית, לעומת חלק מאויביה. וכשמסתכלים על הראייה העצמית של איראן, ומנסים לחשוב על זה, הם די צודקים בעצם. אולי הם צודקים יותר מאיתנו. איראן, יש לה את אפגניסטן מצד אחד, מקום לא סימפטי, מצד השני עיראק, עוד מקום לא סימפטי, מצפון מדינות אסיה התיכונה, שפעם היו חלק מברית המועצות, שהן נתונות להשפעה מערבית חזקה, וכמובן של רוסיה עצמה, לא בדיוק ידידותיות לאיראן, ומדרום כמובן מדינות המפרץ שהן אויבות של איראן. אבל בואו נחזור אלינו. חמש התפתחויות מרכזיות הביאו למצב שבו אנחנו כבר לא כל כך מדינה חדשה, מדינה קטנה מוקפת באויבים, ואני אפרט אותה. די כרונולוגית. ההתפתחות הראשונה זה מה שנקרא תהליך השלום. מונח שהוא לא כל כך חביב היום בישראל. אצל הרבה אנשים יש לזה קונוטציות לא חיוביות, בגלל כל מיני התפתחויות שהיו ביחסנו עם הפלסטינים, בעיקר האינתיפאדה השנייה. אבל כשחושבים על זה, השינוי במעמדה אסטרטגי, בכוחה האסטרטגי של ישראל במזרח התיכון, התחיל עם חתימת הסכם השלום עם מצרים, ובעצם עם תהליך השלום עם מצרים אחרי מלחמת יום הכיפורים. זה התחיל בהסכמי ההפרדה, אם אתם זוכרים, שהיו הסכמים כאלה עם המצרים וגם עם סוריה אגב. וזה הביא בסופו של דבר להסכם השלום ב-1979, וההסכם הזה עשה דבר גדול אחד. הוא לקח בעצם את הכוח הצבאי הערבי המרכזי במזרח התיכון, הכוח של מצרים, והוציא אותו ממעגל הסכסוך של ישראל, עם ישראל. וזה כמובן שינה לחלוטין את מאזן הכוחות בין ישראל לבין היריבות הפוטנציאליות שלה, המדינות
עשויות, עלולות, להתאגד באיזה קואליציה מלחמתית נגדה. זה הביא אגב את סוריה למשל של חפס אל אסד אז למאמץ גדול מאוד לחדש את המאזן האסטרטגי, הוא קיווה לעשות את זה על ידי חיזוק העוצמה הצבאית של סוריה, אבל הוא נכשל, והוא נכשל בעצם בגלל חלק מההתפתחויות הבאות שאני רוצה לדבר עליהן. אז ההסכם עם מצרים הוציא את מצרים ממעגל הסכסוך עם ישראל, ואחר כך בא ההסכם עם ירדן, שהוציא את ירדן, אמנם מדינה קטנה יותר, עם צבא יותר קטן מהצבא המצרי, אבל צבא שאיכותית היה אחד הצבאות הטובים ביותר בעולם הערבי, ועכשיו היחסים עם מדינות המפרץ, מה שקוראים הסכמי אברהם, ועוד על היד נטויה. אז זאת ההתפתחות הראשונה. ואגב, כשאני, כדי לעשות סדר, אני מפריד את זה לחמש התפתחויות, אבל יש קשרים חזקים ביניהם. ולהתפתחות הבאה שאני רוצה לדבר עליה, והיא שינוי הסדר העולמי, בחלקה האחרון של המאה ה-20, הייתה השפעה רבה מאוד על תהליך השלום למשל. ומה אני מתכוון בשינוי הסדר העולמי? אני מתכוון לקריסת ברית המועצות, שהתחילה ב-1988 והגיעה למימוש מלא ב-1991, כאשר ברית המועצות התפרקה למדינות הנוכחיות של ברית המועצות לשעבר, ובמרכזם רוסיה. לזה גם הייתה משמעות אדירה על מצבה האסטרטגי של ישראל, משום שברית המועצות הייתה הפטרונית של הכוחות בעולם הערבי שהתנגדו לישראל והציבו איומים צבאיים על ישראל. והיא יצרה מצב שבו בסופו של דבר, למרות כל האימותים הצבאיים שלנו עם המדינות הערביות, מלחמת השחרור, מערכת סיני, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, גם במידה מסוימת מלחמת לבנון הראשונה, אנחנו אף פעם לא השגנו ניצחון אסטרטגי. מה זה ניצחון אסטרטגי? ניצחון, זה ניצחון שבסופו הצד השני נכנן ללא תנאי, ואפשר להכתיב לו את התנאים עד לרמה של לשנות את אופיו של הצד השני. כמו שבעלות הברית ובראשם ארצות הברית עשו בסיומה של מלחמת העולם השנייה, שנגמרה בניצחון אמיתי, אסטרטגי, על מעצמות הציר, והיא שינתה את אופיין של גרמניה ושל יפן, והפכה אותם למדינות הדמוקרטיות, שוחרות השלום שהם היום. אז אנחנו אף פעם לא היינו מסוגלים לנצח ניצחון כזה שהיה משנה את אופיו של הסכסוך או מסיים אותו עם מדינות ערב, משום שבכל מקרה, כל פעם שכביכול ניצחנו, מדינה ערבית או קואליציה של מדינות ערביות, הייתה שם ברית המועצות כדי להעמיד אותם מחדש על הרגליים, לצייד אותם ולחדש את יכולותיהם הצבאיות. אז זה היה התהליך השני, שיצר מצב שבו המדינות הערביות העוינות לישראל איבדו את הפטרון שלהם, ולעומת זאת אנחנו נשארנו עם הפטרון שלנו, ארצות הברית, שהפכה להיות המעצמה העולמית היחידה, לפחות בתחילת שנות ה-90, ופחות או יותר במהלך העשור הזה, זה כמובן לא המצב הנוכחי, אבל הייתה לזה השפעה עצומה, גם על מאזן הכוחות בינינו לבין היריבות הפוטנציאליות שלנו במזרח התיכון, וגם על הכוח המדיני שלנו, כי כולם התחילו לחזר אחרי ארצות הברית, וישראל נתפסה כבעלת השפעה בארצות הברית, ולכן ישראל נתפסה היחסים עם ישראל נתפסו כמנוף להגיע לארצות הברית. אז כאשר בודקים את היחסים הטובים מאוד שהיו לנו למשל עם טורקיה
בשנות ה-90 ולפחות בתחילת המאה הזאת, עד שארדוגן עלה לשלטון ושינה בהדרגה את המצב, הם התבססו בעצם על ההשפעה שלנו בארצות הברית. הטורקים ראו בנו כערוץ להגיע לארצות הברית. ההתפתחות השלישית היא מלחמות המפרץ, שכמובן לא קשורות לשינוי הסדר העולמי, הם בעצם במידה רבה תוצאה של שינוי של הסדר העולמי, של הפיכתה של ארצות הברית למעצמה העולמית היחידה. מלחמת המפרץ הראשונה שהייתה ב-91 והשנייה שהייתה ב-2003, מה שהמלחמות האלה עשו מבחינת ההשפעה על מעמדה האסטרטגי של ישראל בארצות הברית, הם חיסלו בעצם עוד כוח צבאי ערבי משמעותי במזרח התיכון, זה הצבא העיראקי. הצבא העיראקי, כאשר מדדו את העוצמות היחסיות של צבאות ערב באותה תקופה, אז כמו שאמרתי, מצרים נחשבה כצבא החזק ביותר, ואחריה סוריה ועיראק, והנה עיראק יצאה מהמשוואה. ואגב, כתוצאה משתי המלחמות האלה, והמלחמה האחרונה הייתה ב-2003, זה לפני 17 שנה, הייתה להם השפעה ארוכה מאוד, כי עיראק עד היום לא חזרה לעוצמתה הצבאית, לא רק שלא חזרה, הכוח הצבאי שלה הוא אולי חלקיק ממה שהיה פעם. ומה שיש שם זה כוחות ביטחון שמתמקדים בסדר הפנימי. זאת היכולת שלהם, ודאי לא להתמודד עם צבאות אחרות. ההתפתחות הרביעית הייתה השינוי שחל באופי המלחמות. אנחנו, המלחמות העיקריות שאנחנו ניהלנו נגד מדינות ערב, היו, כפי שנהוג לקרוא לזה בתחום הזה, של מחקר המלחמות, היו מלחמות תעשייתיות. כי הם התבססו על המהפכה התעשייתית של המאות ה-18, אחר כך ה-19, שהביאה לכך שנבנו צבאות גדולים מאוד, שמורכבים מכוחות סדירים ומילואים, כדי שהם יהיו גדולים מאוד, הם צריכים מילואים גם, שמבוססים על היכולות התעשייתיות של המדינות האלה, על היכולת לייצר מערכות נשק עיקריות ובכמויות גדולות, ומערכות הנשק העיקריות זה טנקים ומטוסים וארטילריה, והעוצמה לכן מתבטאת בדיוויזיות משוריינות וממוקנות, ומלחמה זה תנועה של כוחות גדולים מאוד בסיוע הרבה אש. זה היה אופי המלחמות, פחות מלחמת השחרור, כי אז לא היו אותן יכולות צבאיות, וזה מלחמת השחרור הייתה יותר התמודדות בין מיליציות, אבל המלחמות מסיני דרך ששת הימים, דרך מלחמת יום כיפורים ועד מלחמת לבנון הראשונה, היו מלחמות כאלה, שדיוויזיות, אוגדות כפי שאנחנו קוראים לזה בעברית, משוריינות, ממוקנות, נאות, עם סיוע אווירי וסיוע ארטילרי וכך הלאה. המלחמות השתנו, הן כבר לא כאלה, והם השתנו במידה רבה בגלל התפתחויות טכנולוגיות. התפתחויות בתחום הסנסורים, החישה, היכולת להשיג אינפורמציה על שדה הקרב, התפתחויות בתחום המחשוב, שגרמו לכך שאפשר לייצר נשק מדויק, נשק בעל הנחיה סופית, שבסוף אפשר להוביל אותו בדיוק לנקודה מסוימת, אפשר למשל לחדור דרך חלון של בניין ולהתפוצץ בתוך הבניין, ולכן המלחמות הפכו למלחמות שהן מבוססות יותר על יכולת של אש מדויקת, ועל מערכות שליטה מאוד מודיעין ושליטה מאוד מתוחכמות. כאשר ההנחה היא שיש לך תמונה יותר מלאה על שדה הקרב, אתה יכול להגיע למצב שאתה יודע איפה נמצא כל אלמנט של שדה הקרב,
ולא רק שאתה יודע, אתה יכול גם לפגוע בו באמצעות החימוש המדויק הזה, ולשגר אותו מטווח ארוך, כך שאתה פחות פגיע, ולשלוט בכל המערכת הזאת, שזה מאוד מסובך, איך אתה למשל מזווג את המטרות שאתה יודע עליהן בשדה הקרב, עם החימוש שיש ברשותך במקומות שונים מפוזר מאוד. זה אופי המלחמות של היום, ומי שמסתכל על מה שקרה במלחמות הקטנות שאנחנו מעורבים בהן היום, כמו מלחמת לבנון השנייה, העימותים בעזה וכו', רואה שעיקר המלחמה זה באמת איתור מטרות של הצד השני ופגיעה בהן. וקצת גם מזיזים כוחות, אבל זה לא העיקר. עכשיו, לצורת המלחמה הזאת יש יתרון מבחינתנו. כי בה מתבטאת העוצמה שלנו, העוצמה שלנו המדעית, הטכנולוגית, איכות כוח האדם וכך הלאה. ואנחנו גם ידענו לעלות על הגל הזה מוקדם יותר מרוב הצבאות בעולם, היינו בעצם חלוצים בתחום הזה. המלחמה הראשונה שבה באמת היו המאפיינים הראשונים של המלחמה הזאת, של העידן הפוסט-מודרני, הייתה בעצם מלחמת לבנון הראשונה. אבל רובנו לא ידענו את זה, כי היכולות האלה נשמרו בסוד, ואז אי אפשר היה לדבר עליהן. החל משימוש במלטים, מטוסים ללא טייס, חימושים מתוחכמים וכך הלאה. אבל אנחנו כבר עשינו בזה חימוש ראשון במלחמה הזאת ב-1982, השימוש הבא בהיקף משמעותי היה של האמריקאים במלחמת המפרץ הראשונה ב-91, זאת אומרת 9 שנים מאוחר יותר. אנחנו היינו החלוצים. וזה אחד הגורמים ששוב שיפרו לטובה מאוד את מצבנו במאזן הכוחות בינינו לבין הצבאות האזוריים. ההתפתחות המרכזית החמישית היא מה שזכה לכינוי האביב הערבי. ואני לא רוצה להיכנס לוויכוח אם זה באמת היה אביב ערבי או חורף אסלאמי. האופטימיסטים קראו לזה אביב ערבי, כי חשבו שזה יביא לשינוי אמיתי בכיוון הדמוקרטי בעולם הערבי. הפסימיסטים קראו לזה חורף אסלאמי, כי הם חשבו שזה יביא רק להשתלטות של האסלאמיסטים על העולם הערבי, וכפי שקורה לעתים קרובות, גם אלה לא צדקו וגם אלה לא צדקו. זה לא הביא לדמוקרטיזציה של העולם הערבי, אבל גם לא הביא להשתלטות של האסלאמיסטים. אבל למה זה כן הביא? אז קודם כל הדבר הראשון שזה הביא זה להחלשה של עוצמת כל המדינות הערביות. כולל אלה שלכאורה לא היו בהם ביטויים גלויים של העולם הערבי, של האביב הערבי. למה זה בא לביטוי גם במדינות שבהם לא היו ביטויים גלויים של האביב הערבי? לא היו הפגנות המוניות, לא נפל המשטר וכו'. בזה שהוא שינה את סדר העדיפויות של המשטרים בכל העולם הערבי, כאשר מה שקרה זה שהמצב הפנימי, הביטחון הפנימי, השקט הפנימי, קיבל עדיפות מול האיומים החיצוניים. ולכן גם המדינות הערביות שבהן עוד לא קרו הדברים האלה, העבירו את הדגש בהשקעות על פיתוח העוצמה בתחומי הביטחון הפנים, על חשבון ביטחון החוץ. אז לכל האורך זה גרם להחלשת המדינות הערביות, ברמות שונות. אז כמובן, הרמה הגבוהה של ההחלשה חלה במדינות שבהן פרצה מלחמת אזרחים. מדינות כמו סוריה, לבנון לא פרצה עדיין, זה היה בעבר, סוריה, לוב ותימן. מה קרה? מה קורה כאשר פורצת מלחמת אזרחים? התוצאה היא
חולשה של המדינה. הצבא נהרס, כי הצבא מתפצל, חלק אחד שלו נלחם בחלק שני, או שקמות מיליציות, ארגונים שנלחמים בו. אז מה שקרה כתוצאה מזה, זה שלחולשה העצומה של הצבא העיראקי, הצטרפו עוד שלוש מדינות. תימן שהזכרתי, לא כל כך חשוב, זה רחוק מאיתנו, לא משפיע עלינו, אף פעם לא הייתה מעורבת, מי יודע מה במלחמות ישראל. אבל סוריה הצטרפה. שוב, הצבא הסורי של היום, עוצמתו היא חלק קטן מאוד מהעוצמה שהייתה לו. ולוב, שאומנם גם היא רחוקה מאיתנו, אבל לוב של גדאפי במשך שנים רבות, הייתה יריב פעיל מאוד נגד ישראל. והיא ניסתה למשל אפילו להשיג יכולת גרעינית, כדי לנסות ולאזן את מה שנתפס כעוצמה הגרעינית של ישראל. אז שוב, זה חולל שינויים חיוביים מאוד במאזן הכוחות הצבאי בינינו לבין העולם הערבי והמזרח התיכון בכלל. כמובן, כאן המקום לדבר קצת על אופי של סכסוכים, סכסוכים בין מדינות או סכסוכים בין חברות. אני תמיד אוהב להשתמש, כאשר מדברים בסכסוכים, במטאפורה, בדימוי של התנהגות הים בחוף. אז אתם מכירים את הסיטואציה שבה ילדים משחקים בחוף הים, בונים כל מיני מכשולים כדי לעצור את המים. אף פעם לא מצליחים. הים תמיד מצליח למצוא לעצמו איזה דרך לחדור את המכשול שמציבים בפניו. ככה זה בדיוק אופי של סכסוכים, עד שהם נפטרים. כשסכסוך נפטר, ואם הוא נפטר נכון, אז עצרת את הים. אבל כל עוד הסכסוך קיים, אז לשני הצדדים יש מוטיבציה מאוד חזקה לפתח את היכולות שיאפשרו להזיק לצד השני. ובואו ניקח את הדוגמה הזאת, הצגתי את החולשה העצומה של יריביה של ישראל במזרח התיכון, לעומת התעצמותה של ישראל. בתקופה הזאת של פחות או יותר סקרתי פה, אם אני מתחיל מהסכם השלום עם מצרים, שזה 1979-80 עד היום, אני מדבר על תקופה של 40 שנה. מה קרה בתקופה הזאת? לאלה שעדיין נותרו בסכסוך עם ישראל, המוטיבציה נשארה כמו שהייתה, אולי גם התחזקה. אבל נעשה להם ברור שאי אפשר להתמודד עם ישראל בשדה, במגרש המשחקים העיקרי שבו התרחשו ההתמודדויות עם ישראל. המגרש של המלחמה הגדולה, המלחמה התעשייתית, אי אפשר כי הם בנחיתות מוחלטת. וזה מסביר את זה, מדוע מ-1973 אף צבא ערבי לא יזם מלחמה עם ישראל. הייתה לזה סיבה? זאת הסיבה. אבל המוטיבציה עדיין קיימת. סיבות הסכסוך עדיין קיימות, ולכן מחפשים דרכים אחרות להתמודד עם ישראל. ומה עם הדרכים האלה? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה להסתכל מתחת למלחמה התעשייתית, מתחת למלחמה הגדולה, על דקי לחימה יותר מוגבלות, ויש שתי דרכים כאלה, טרור וגרילה, בלוחמת גרילה, שאלה שני האמצעים של החלש להתמודד עם החזק. ודרך אחרת היא להסתכל מעל למלחמה הרגילה הזאת, ומעל למלחמה הרגילה הזאת זה לחפש יתרונות בתחום
של האמצעים האסטרטגיים. מהם האמצעים האסטרטגיים? האמצעים האסטרטגיים זה נשק לא קונבנציונלי, או כפי שקוראים לו נשק השמדה המונית, שזה נשק כימי, נשק ביולוגי ונשק גרעיני, ואמצעי שיגור אסטרטגיים, שזה בדרך כלל טילי קרקע קרקע ארוכי טווח. זה גם חיל אוויר עם יכולות אסטרטגיות, אבל ההתפתחות שהצגתי שינו לחלוטין גם את מאזן הכוחות בתחום האווירי, שבו תמיד היו לנו יתרונות, ואין לחילות האוויר הערביים או לחיל האוויר של איראן יכולת להתמודד איתנו בתחום הזה, לכן ההתמקדות בטילים ובאמצעי בנשק השמדה המונית, ולכן התחילו להתפתח תוכניות של נשק כימי, נשק ביולוגי וגם של נשק גרעיני, שאף אחת מהן עדיין לא הצליחה. וזה מסביר את התפוצה של הממצאים האלה מצד אחד, ומצד השני את התפוצה של טרור וגרילה. כי הסכסוך עדיין נשאר, אנחנו לא רוצים טרור וגרילה, ולא רוצים שמדינות במזרח התיכון ימשיכו להפיץ נשק השמדה ההמונית. הדרך האמיתית, האפקטיבית לטווח הארוך, היא לסיים את הסכסוכים. ובהיעדר הסכסוכים, אז אפשר רק להתייחס לדברים האלה כמחלה כרונית, שאתה מוצא כל מיני תרופות, פתרונות, שאפשרו לך לשרוד, למרות המחלה הכרונית הזאת. ולפני שאני מסכם, אני רוצה לעבור לעוד כמה השלכות של האביב הערבי שיש להם השפעה גדולה על מצבה האסטרטגי של ישראל, מעבר לשינוי הזה ביחסי הכוחות שעליו דיברתי עד כה. אז כמו שאמרתי, האביב הערבי גרם להחלשת מדינות ערב ברמות שונות. עכשיו, כמו בטבע, בתחום של יחסים בין מדינות, בתחום של המדיניות, הפוליטיקה, הוא לא סובל ריק, הוא לא סובל וקום. בטבע, כשיש וקום, אז הוא שואב אליו דברים אחרים. כך אדם בתחום שאני מדבר עליו היום. חולשה יוצרת וקום. למשל, מדינות שנחלשות, קשה להם לשלוט על כל הטריטוריה של המדינה. ונוצר מצב שבו יש אזורים במדינה שהשליטה בהם חלקית או לא קיימת. וזה קיים היום בהרבה מאוד מדינות ערביות, כולל מדינות ששמרו, הם לא במלחמת אזרחים, שמרו על האחדות שלהם, ונחשבות עדיין בעלות עוצמה כמו ידידתנו מצרים. למה יש בעיות למצרים בסיני? כי מצרים לא שולטת כמו ששלטה בעבר בסיני. ואז נוצר ריק ששואב אותו כוחות, במקרה האלה זה כוחות טרוריסטיים, אלמנטים של גרילה, איסלאמיסטים. אותו הדבר אגב במידה פחותה קיים בחלקה המערבי של מצרים, קרוב ללוב. אין שליטה טובה. מה קורה בסוריה? אנחנו כולנו יודעים שאזורים שלמים בסוריה שהמשטר לא שולט עליהם וכך הלאה. עכשיו הריק שואב כל מיני כוחות, אז הוא שואב כוחות שהם פנימיים פחות או יותר, מה שנקרא שחקנים לא מדינתיים, ארגונים שהם שמתפתחים ובונים לעצמם עוצמה צבאית, כמו חיזבאללה בלבנון, כמו האלמנטים האלה בסיני, אבל הוא שואב, הריק הזה, שהוא התוצאה של החולשה, שואב לתוכו גם מעורבות של גורמים מחוץ למדינות האלה. והגורמים האלה הם משני סוגים. הם כוחות אזוריים, מעצמות אזוריות,
ומעצמות עולמיות. והדוגמה הטובה ביותר לכך היא סוריה. סוריה, במלחמת אזרחים, עם בעיות של שליטה על חלק מהטריטוריה שלה, וזה שאב לכולה, לתוכה. המון אלמנטים אחרים שמתערבים במצב של סוריה. נתחיל ברמה האזורית. הוא שאב לתוכה את איראן, לצד המשטר, איראן שרוצה לשמור על המשטר, ולכן היא שולחת כוחות שלה, או יש תקופה מסוימת שלחו ממש יחידות איראניות של משמרות המהפכה, וגם של הצבא הסדיר, אבל גם כל מיני מיליציות עיראקיות, פקיסטניות, אפגניות, שהם שלחו לשם, כי הן היו נתונות להשפעתן ותלויות בתמיכתן. מהצד השני, מדינות המפרץ, שעמדו לצד האופוזיציה הסונית, המשטר הלאווי, וטורקיה, מצפון לסוריה, שגם היא תמכה בגורמים המתנגדים למשטר. אז זה ברמה האזורית. ברמה של המעורבות של מעצמות עולמיות, היא שאבה לתוך סוריה מצד אחד את רוסיה, לצידו של המשטר, ורוסיה עשתה מה שאיראן עשתה. היא שלחה כוחות שלה. לא כוחות קרקעיים, אבל כוחות אוויריים, שנלחמו לצד המשטר. ומהצד השני, את ארצות הברית. ולצידה גם כמה מעצמות מערביות אחרות, הבריטים פעלו יחד עם ארצות הברית, שגם הם גם פעלו עם הכוחות האוויריים שלהם בסוריה, אבל גם שלחו כוחות, יש אלמנטים על הקרקע בצפון מזרח סוריה, יחידות אמריקאיות, עד היום. טראמפ ואחד השליפות שלו ניסה להוציא אותם משם, אבל הייתה התנגדות קשה מאוד, גם במערכת הביטחונית האמריקאית, גם אצל בנות בריתה של ארצות הברית במזרח התיכון, והוא נכנע והם עדיין שם. עכשיו, להתפתחויות האלה יש כמובן השפעה על מצבה האסטרטגי של ישראל, כשישראל פועלת בסוריה, וישראל פועלת בסוריה הרבה מאוד, כי היא מעוניינת למנוע את החדירה של איראן לסוריה, ואנחנו תוקפים לפעמים כל שבוע בסוריה, אבל אנחנו צריכים להתחשב בכך שיש עמוד שחקנים, יש כוחות רוסיים, כדאי לא להתקרב אליהם. כשהדוב הרוסי כועס, זה לא נעים. והיה לנו כמעט ונפגע איתם. כאשר תקיפה שלנו בצפון סוריה, גרמה בסופו של דבר לכך שמטוס רוסי הופל, לא על ידינו, על ידי הסורי, אבל הוא הופל בגללנו. כי זאת שגיאה סורית שנבעה מהתקיפה שלנו, והרוסים כעסו, כעסו מאוד. רצה להתחשב בזה. אנחנו לא עומדים רק מול השחקנים המקומיים, יש גם שחקנים חיצוניים שיש להם השפעה, וחשוב לנו מאוד לשמור על יחסים איתם בגלל זה. אביב הערבי גרם לכך שהמזרח התיכון מפוצל היום, מחולק היום, בין ארבעה קואליציות, זרמים אידיאולוגיים, תקראו לזה איך שאתם רוצים. הראשון שבהם הוא זרם, אני קורא לו, יש כל מיני שמות לכל אחד מהקואליציות האלה, אני קורא לו, זרם ההתנגדות. התנגדות, רזיסטנס. למה אני קורא להם ככה? כי הם קוראים לעצמם. זכותו של כל אחד לקרוא לעצמו בשם שהוא בוחר. וזאת הקואליציה שבראשה עומדת איראן, היא המנהיגה שלו. והיא כוללת מעט מדינות,
בעצם חוץ מאיראן עצמה, מי שנמצא כולו בתוך הקואליציה הזאת זה סוריה, וכוללת הרבה מאוד שחקנים לא מדינתיים, כל מיני מיליציות חמושות, שיעיות, חיזבאללה, הדוגמה הטובה ביותר, אבל יש היום מיליציות שיעיות כאלה בהרבה מקומות. יש באפגניסטן, יש בפקיסטן, יש בעיראק כמובן, וזאת הקואליציה הזאת, שקוראת לעצמה זרם ההתנגדות, מכיוון כפי שהם מציגים את זה, המטרה המרכזית שלהם זה לחסל את המעורבות הזרה במזרח התיכון. הם רוצים את האמריקאים והמערב בכלל בחוץ, מבחינתם ישראל היא חלק מזה, כי ישראל היא נטע זר במזרח התיכון, אז זה גם התערבות זרה, ולכן הם התנגדות לכוחות האלה, כמו שהיה בתפיסתם, הרזיסטנס מול גרמניה הנאצית. הזרם השני שעומד מולם, זה הרי הזרם הסוני, הפרגמטי, שמרני, שמורכב מרוב המדינות הסוניות, חלק גדול מהם ממלכות, כמו בפרץ הפרצי, מרוקו וכך הלאה. ומה שמייחד אותו של המדינות שרוצות לשמר את הסטטוס הקוו, וברור להם שכדי לעשות את זה, הן צריכות להיות בברית עם המערב, וארצות הברית בראשו, ומה שנגזר בזה, זה גם, את זה ראינו בשנה האחרונה, לשפר את היחסים עם ישראל, שהיא חלק מהסיפור המערבי. מה שמאפיין את הזרם הסוני פרגמטי שמרני הזה, שכתוצאה ממלחמת האביב הערבי ומה שקרה שם, סדר העדיפות שלו השתנה כמו שאמרתי. מה שחשוב זה לשמור על המשטר, ולשמור על המשטר כנגד האויבים הפנימיים, אבל גם החיצוניים. מי הם האויבים החיצוניים? זה הזרם ההתנגדות כמובן, שרוצה לשנות את המשטרים בעולם הערבי כחלק מהמאמץ להוציא את המערב מהמזרח התיכון. וזה מה שעומד למעלה. ואם זה עומד למעלה, נושאים אחרים יורדים למטה. וזה אחד הדברים שמסבירים למה הנושא הפלסטיני, שהיה נושא מרכזי לעולם הערבי, כל כך ירד בסדר החשיבות שלו אצל המדינות האלה. שזה רוב המזרח התיכון הערבי. הזרם השלישי הוא הזרם הג'יהאדיסטי סלפיסטי, האסלאמיסטים. אבל האסלאמיסטים שרוצים להשתמש בכוח כדי להשיג את המטרות שלהם. ולכן הוא נקרא ג'יהאדיסטי, כי ג'יהאד זה מלחמת קודש כדי לקדם את האסלאם. וסלפיסטי קוראים לו, משום שהמילה סלף בערבית זה מקור, והתפיסה האידיאולוגית שלהם זה שצריך לחזור למקור האסלאמיסטי, והחולשה של העולם הערבי נובעת מזה שהוא נטש את המקור האסלאמי. וכמובן הגורמים העיקריים בזרם הזה זה מצד אחד אל-קאידה, מצד שני המדינה האסלאמית, דאש, וכמובן כל הארגונים בעולם האסלאמי שמסותנפים לאחד מהם בצורה כזאת או אחרת. אז למשל הקבוצות שפועלות בסיני, ולזה יש השפעת ביטחוננו כמובן, כי הם ניסו לבצע פיגועים בשטחנו לפני כמה שנים, למרות שעכשיו הם תרודים במלחמת הקיום מול הצבא המצרי, ולכן הם לא כל כך מתעסקים איתנו, אבל זה איום פוטנציאלי. אלו בסיני הם רואים את עצמם מסונפים לדאש, למדינה האסלאמית. לפני זה הם רואים את עצמם מסונפים לאל-קאידה, אבל ברגע שהתפיסה הייתה שדאש, שזה הארגון הרציני יותר הזה, קפצו ארגון. מה שקורה בתוכו זה שהזרם הזה בכללותו נחלש במידה רבה מאוד. דאש
אל-קאידה בהתחלה נחלש כתוצאה מהמלחמה שארצות הברית ניהלה נגדו באפגניסטן, ואחר כך בהרבה מאוד תקיפות וחיסולים, כולל חיסולו של בן לאדן, ובעצם כל שכבת המנהיגות של אל-קאידה. והמדינה האסלאמית אף היא נחלשה מאוד. המקרה של המדינה האסלאמית הוא מאוד מעניין. אני, כשכולם היו מאוד מודאגים, כאשר הם השתלטו על נתחים גדולים של סוריה ועיראק, אני לא הייתי כל כך מודאג, כי אני הבנתי דבר מאוד בסיסי, שהכישרון העיקרי של דאש הוא בלעשות לעצמם אויבים. הם עשו את כולם לאויבים שלהם. מצד אחד את המערב, מצד שני את המדינות הערביות, מצד שלישי את איראן, מצד רביעי את רוסיה, ולכן לא הייתה להם שום תוחלת, ומה שקרה בסוף לא מפתיע בכלל, זה שהם בעצם חוסלו מבחינת העוצמה הצבאית הקשה שלהם, ונשארו היום כארגון טרור שמבצע פיגועים פה אל-קאידה. המשחק היום במזרח התיכון הוא בין ארבעת הזרמים האלה, וזה מצב שהוא שוב מבחינה אסטרטגית הוא מאוד נוח לישראל, מכיוון שהיא הפכה מצד אחד למעצמה אזורית, זה היה חלק, זה היה השלפה, זאת המשמעות של החלק הראשון של ההרצאה שלי, ומצד שני היא מעצמה אזורית שיש לה יותר מכוח צבאי, יש לה גם כוח פוליטי, מדיני, כי יש לה כוח לתמרן בין הגופים האלה, ולעבוד עם חלקם, כמובן בעיקר עם הזרם הסוני הפרגמטי שמרני, וזה מסביר את הקשרים המתעדקים, גם עם ירדן, גם עם מצרים וגם עם מדינות המפרץ. עכשיו יש עוד תופעה מוזרה שהיא חלק מהסיפור הזה, והיא תופעה שזכתה למילה חדשה באנגלית, המילה הזאת נקראת פרנימי. מה זה פרנימי? זה חיבור של פרנד ואנימי. עכשיו מה שהמילה הזאת רוצה להגיד, שיש שחקנים, זאת אומרת גורמים שמשחקים במשחק הזה, אם זה מדינות ואם זה שחקנים לא מדינתיים, שמבחינתך לפעמים הוא אויב, לפעמים הוא ידיד. בואו ניקח לדוגמה את טורקיה. מה שמזכיר לי ששכחתי את הזרם האחרון, כי זה טורקיה, הזרם האחרון, הרביעי, שלא הזכרתי אותו, הוא הזרם של האסלאם המדיני. שזאת התפיסה של האחים המוסלמים, ולכן זה זרם האחים המוסלמים, שכולל בתוכו ארגונים, אחים מוסלמים שפועלים במדינות ערביות, אבל גם מדינות, שתי מדינות במזרח התיכון שייכות לזרם הזה. אחת זה טורקיה, שיש לה ממשלה שנשלטת על מפלגה אסלאמיסטית, עם אידיאולוגיה דומה לאחים מוסלמים, והשנייה זה קטר. עכשיו, למה נזכרתי בזה כשדיברתי על פרנימי? כי מבחינתה של ישראל שתי המדינות האלה הם פרנימיס. טורקיה, לכאורה מדינה מאוד עוינת, את תקרית הנביא מרמרה, אתם זוכרים, וההתבטאויות של ארדוגן, אבל אתם יודעים שיש לנו יחסים כלכליים מצוינים עם טורקיה? והיחסים האלה רק עולים ופורחים. אתם יודעים שלפעמים יש לנו אינטרסים משותפים, ואז אנחנו משתפים פעולה? למשל הייתה מלחמת לא מזמן של ארמניה כנגד אזרבייג'אן, מי היו השניים שתמכו הכי חזק באזרבייג'אן ושיתפו פעולה בזה? ישראל וטורקיה. קטר כנ"ל, מצד אחד הם מרגיזים אותנו, כי יש להם יחסים טובים עם איראן ועם טורקיה. אבל מצד שני, אם לא הייתה קטר, מי היה עוזר לנו ברצועת עזה? מי היה נותן את מזוודות הכסף שמבטיחות שקט שם? מי היה עוזר לנו להפוך את חמאס לגורם יותר מתון, אם לא טורקי, אם לא קטר? אז זה עוד השלכה של המצב הזה. והנקודה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה לפני השאלות, כי זמני
איתם היא לאור המצב האסטרטגי של ישראל, החשיבות של שני נושאים. אחד, זה היחסים עם ארצות הברית, כי אני חושב שאני הראיתי עד כמה, במגבלות הזמן של ההרצאה הזאת, עד כמה היחסים האלה תורמים לעוצמה האסטרטגית שלנו, גם בתוך המזרח התיכון מול הגורמים האחרים, ולכן אסור לפגוע ביחסים האלה, ולכן המדיניות של נתניהו, כשדובר במפלגות הרפובליקנים והדמוקרטיים בארצות הברית, הייתה כל כך מסוכנת, ויש לה פוטנציאל לגרום לנו כל כך הרבה נזק. והנקודה האחרונה זה מה התפקיד של יחסים עם הפלסטינים בכל הדבר הזה. אז כמו שאתם רואים, אם אנחנו רוצים להמשיך עם הסכסוך שיש לנו עם איראן, הפלסטינים, ועוד כל מיני ארגונים כמו חזבאללה וכו' במזרח התיכון, תייחס לזה כמלחמה כרונית, כמחלה כרונית שחיים איתה, אז בסדר, אז לא צריך לעשות שום דבר מיוחד מול הפלסטינים, חוץ מאשר לנהל את הסכסוך איתם, שזה אומר לגרום לכך שהחיים של הפלסטינים בגדה וברצועת עזה לא יהיו כל כך גרועים, ולכן תהיה פחות מוטיבציה להתפוצצות ולחיות עם זה. אבל אם אנחנו רוצים להמשיך במגמה הזאת של שיפור יחסינו האסטרטגי מול עוד מדינות, לבנון, סוריה בסופו של דבר כשתתייצב, איראן, מה שלא כל כך דמיוני, אם אתה מדבר עם איראנים ושומע מה האיראנים חושבים, מה האיראני חושב, אז צריך לפתור את הסכסוך עם הפלסטינים, או לפחות להתקדם לכיוון הזה, כי קשה מאוד לפתור אותו. ועכשיו זמן לשאלות. אז מישהי שאלה פה, מה היכולת של בית הדין בהאג? מה היכולת של בית הדין בהאג? בית הדין בהאג הוקם, כאשר הוא הוקם, כדי ליצור מצב שיש בית דין בינלאומי שיכול לטפל באינדיבידואלים, באנשים, לא מדינות. כי יש בית דין בינלאומי בהאג כבר הרבה שנים. מאז אמצע המאה הקודמת. אבל הוא מטפל במדינות, כשמדינה יש לה תלונה כנגד מדינה אחרת, והיא לא מצליחה לטפל בזה במנגנונים אחרים, יכולה להגיש תביעה לבית הדין הבינלאומי בהאג. בית הדין הזה שאתם שואלים עליו, זה בית הדין הפלילי הבינלאומי שמטפל באנשים. והוא יכול לשפוט אנשים אם זה בשטחים שהשיפוט שלו חל עליהם. והשיפוט חל רק בשטחים של מדינות שהסכימו שהשיפוט יחול עליהם, הצטרפו לאמנה והסכימו לכך. ישראל, כרגיל אצלה, עשתה רק חלק מהתהליך. היא הצטרפה לאמנה, אבל היא לא השררה אותה. יש אגב לא מעט האמנות כאלה שהצטרפנו אלינו ולא השררנו אותם, כי ישראל אוהבת לעבוד בשיטת הישראבלוף. כאילו בפנים, אבל אנחנו לא בפנים בהם. ולכן בשטחה של ישראל זה לא חל. הוויכוח היה מה קורה בשטחים, כי רוב העולם לא מכיר בזה שזה שטח של ישראל. וההחלטה האחרונה של בית הדין הבינלאומי הייתה שזה חל בשטח הפלסטיני, כי הרשות הפלסטינית שנתפסת כסמי מדינה, כחצי מדינה, הצטרפה לאמנה. והמשמעות היא שאפשר יהיה להעמיד לדין ישראלי. זאת אומרת, אפשר יהיה להעמיד לדין מפקד אוגדה שנלחמה בעזה, ובמהלך הלחימה שלה נפגעו אנשים חפים מפשע, וזה נתפס כפשע מלחמה. יותר מזה, אפשר להעמיד לדין אנשים שהיו מעורבים בפרויקט ההתנחלויות באיו"ש. כי לפי החוק הבינלאומי, מעצמה כובשת, אסור לה להעביר את האוכלוסייה שלה לשטח הכבוש. מה שאנחנו עושים. עכשיו, הטענה המשפטית שלנו היא שזה לא שטח כבוש, אלא שטח מוחזק
כי כאשר כבשנו אותו, הוא לא היה שטח של, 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 של ירדן. כי אף אחד לא, כי מעטים מאוד הכירו בזה שזה שטח של ירדן, אבל הטענה שלנו לא מתקבלת על ידי רוב המשפטנים בעולם, כולל המשפטנים שפועלים במסגרת בית הדין הזה, ולכן זה יוצר בעיה רצינית. זה לא בעיה שתבוא לידי ביטוי מיד, כי התהליכים בבית הדין הזה הם מאוד איטיים. ראיתם כמה שנים חלפו מאז שהפלסטינים הגישו את התביעה, זה היה נדמה לי לפני 3 שנים או משהו כזה, עד שהגיעו עכשיו להחלטה שהשיפוט חל ואפשר לדון בתביעה. אבל יש לזה השלכות די רציניות. עוד שאלה שכתבו כאן, מדוע ישראל נסחפת על ידי ארצות הברית לתפיסת צד בסכסוך הבלתי פתיר שבין הסונה והשיעה? ישראל, אני חושב שהשאלה הזאת, הניסוח שלה הוא לא מדויק. כי ישראל לא נסחפה על ידי ארצות הברית לעשות את זה, ישראל קפצה ברצון ובענה לזה, בגלל התפיסה של ממשלת ישראל. ממשלת ישראל, ולזה רמזתי במשפטים האחרונים שלה, התפיסה שלה היא שהסכסוך בינינו לבין הפלסטינים הוא בלתי פתיר. הסכסוך בינינו ואפסלין הוא בלתי פתיר, והסכסוך בינינו לאיראן הוא בלתי פתיר. ויש השפעה, השלכה בין שני הדברים. האיראנים לפחות טוענים שאין להם שום בעיה עם ישראל, למעט זה שהיא מקפחת מוסלמים, פלסטינים במקרה הזה. זה התפתח, והיה כבר, סליחה, נשיא איראני, חתמי, אם אתם זוכרים, שאמר את זה בצורה ברורה. ישראל תגיע להסכם עם הפלסטינים, גמרנו, אין לנו בעיות עם ישראל אחרי זה. אז בגלל התפיסה הישראלית, בדיוק בנושא הזה בתחום הפלסטיני, התפיסה היא שהסכסוך עם הגורמים שאנחנו, העיקריים שאנחנו מסוכסכים איתם במזרח התיכון, היא בלתי פתיר, ולכן אנחנו צריכים להיות בברית עם האויבים של אלה שהם אויבינו. השיעים הם אויבינו, אז אנחנו בברית עם הסונים, אנחנו לא צריכים את ארצות הברית כדי להיסחף בזה. אני, יכלתם להבין מדבריי, חושב שזו תפיסה בעייתית, אבל... יש עוד שאלות? טוב, אז מצטערת, לא יכולתי לפתוח, הייתה לי בעיית אינטרנט. אבל תודה רבה לתת אלוף במילואים שלמה ברום על ההרצאה מעניינת ומרתקת. חשוב לציין ששלמה הוא חוקר בכיר במרכז למחקרי ביטחון לאומי. תודה באמת שלמה על ההיענות להרצות בפני מתנדבי ידיד לחינוך. בשבוע הבא אנחנו עוברים לקמפוס בימי ראשון בשעה 11, גם שם נדון בכל מיני סוגיות על המזרח התיכון. ומחר חנה שהייתה רכזת נס ציונה תספר לנו על תחפושות בטבע בשעה 11 גם בבוקר. אז נשמח לראותכם ושוב תודה רבה. טוב, תודה לכולם על ההקשבה.